אחד, שתיים. אוקיי, מה המצב? איפה הענבים האלה? איפה הם? איפה הענבים האלה? הנה, שני ענבים מצד ימין, עכשיו אני אצא מהאוטו. איפה הם? איפה הם? איפה הם? עכשיו אני במצב פין פסן. איפה הם? איפה הם? בואי נעד למטה, נחפש אותם. לא. איפה הם? באמת, איפה הם? קקות. אוקיי, נחזור לניידת. נמשיך לחפש אותם. נכנס לטלפון, נעשה תמונה. איפה אתם? ארנבים קטנים, איפה אתם? איפה אתם ארנבים קטנים? איפה? זאת הניידת, כן. זאת הניידת שלי. איפה הענבים האלה? אוף, איפה אתם? אוקיי, נחזור, ניכנס לניידת ונמשיך את הפטרול. נחפש אותם, נחבא את האורות ונמשיך לנסוע לאט לאט, לאט לאט. בוא נסתכל ימין לשמאלה, איפה הם יכולים להיות? איפה הם יכולים להיות? נחפש אותם. מספר ניידת שלי 4-2, שיש את המוד הזה גם לגס מוד, ממש מגניב. ואנחנו נמשיך, נעלה למעלה להר ונחפש אותם, אולי נמצא אותם, אולי לא, אין לי מושג. סגר, יאללה. נפנה עכשיו שמאלה, ניסע לאט. הופ, קלט. נוציא את הקמרה, בואו נראה. לא, איפה הם? באמת, איפה? איפה אתם ארנבים קטנים? איפה? איפה אתם ארנבים שלי? איפה אתם? נמשיך לנסוע, נחבא את הסנה ונמשיך לנסוע למעלה, אולי נמצא את הארנבים. נבים, יאללה, נעלה למעלה. איפה הם יכולים להיות הארנבים האלה? איפה? קיבלנו עכשיו התראה במכשי קשר. שואל איזה אירוע, אנחנו לא נעלה לקשר הזה. זה כי אנחנו לא יכולים. אוקיי, בואו נחפש, נחפש ונחפש. לזכור שאני משחק באקסבוקס 1, GTA V גרסת האקסבוקס 1 גרס הליט. הופה, הופ, קלט, קלט, קלט. לאן נוסע? וואלה, למעלה. לא, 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 תצא מהרכב, לא. איבדנו אותה, איבדנו אותו. יאללה, נעלה למעלה. מעלה בריברס. איפה הם? איפה הענבים האלה? איפה הענבים האלה? איפה הם יכולים להיות? איפה? נו, יצאנו עכשיו מהרכב ואנחנו ממשיכים לכיוון העצים שמקדימה. נמשיך לחפש אותם, הם מסתתרים בין השיחים. בין השיחים, עוד מעט נחזור לניידת, נחליף לנשק. נשק. וואו! ירבנו בו. אנו באיזה משהו. וואו! צדנו אייל! איזה כיף. צדנו אייל. פיו פעם. אאוץ', תודה שצפיתם, יאללה ביי.